שלום לכולם, היום אני רוצה לדבר על משהו שקיים בכל אחד מאיתנו, למרות שאנחנו לא תמיד מודעים לו, ואפילו לפעמים נבהלים ממנו או מתביישים בו, וזה הרטט הפנימי של הגוף. זו תחושה מאוד עדינה, לפעמים כמעט בלתי מורגשת, ולפעמים היא ממש כזה חזקה וסוחפת. היא יכולה להיות מפתח לריפוי עמוק ומשמעותי, והמסר שלי הוא פשוט להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי. אז הרעיון הזה הוא לא חדש, אנשים כמו ויליאם רייך, שהוא היה רופא יהודי ופסיכואנליטיקאי, האמינו שהרטט הפנימי הוא ביטוי של אנרגיית החיים עצמה. רייך חקר יצורים חד-תאיים וגילה שיש בהם תנועת רטט בסיסית שתיאר אותה כפעימת החיים, התנועה הראשונית של כל יצור חי. זו תנועה של כיווץ והרפייה, ובעצם אם נסתכל על פעימות הלב שלנו, אנחנו נראה שגם הלב שלנו כל הזמן מכווץ ומרפה. ממש פעימת החיים. רייך הבין שהרטט הזה לא רק שהוא קיים בכל אחד מאיתנו, אלא שיש לו תפקיד מפתח בבריאות הפיזית וגם הרגשית שלנו. וגם בספר של פיטר לוין, להאיר את הנמר, הוא מדבר על כך שבמצבים של טראומה, הגוף משחרר רטט פנימי טבעי שמאפשר להחזיר את הזרימה האנרגטית ואת האיזון לגוף. ולדבריו זה הדרך של הגוף להחלים באופן טבעי. פיטר לוין מסביר שהרטט הזה מופיע גם אצל בעלי חיים בטבע, שהם מתנערים ומנערים מעצמם תחושות של פחד או טראומה אחרי משהו שקרה להם, איזה חיה טרף שרדפה אחריהם, והם רוטטים כדי לחזור לשגרה. זה תהליך טבעי, ואצל בני אדם הוא יכול להיות גשר לריפוי רגשי עמוק. אני יכולה לספר על עצמי שגם אני חוויתי בצעירותי רטט, כשעוד לא ידעתי מה זה רטט, עוד לא חקרתי את זה, עוד לא הבנתי על מה מדובר, אבל אני איבדתי שליטה על הרכב, וככה הרכב שלי זגזג איזה כמה פעמים לרוחב הכביש עד שהוא נעצר, ואני זוכרת עד היום, כבר 30 שנה אחורה, שכשהרכב נעצר התחלתי לרטוט. ולא הבנתי למה אני מתחילה לרעוד מפחד אחרי שהאירוע כבר הסתיים. אז היום בדיעבד אני יודעת שהרטט הזה בעצם, שליווה אותי דקות ארוכות אחר כך, הוא בעצם שחרר את הטראומה שחוותה מערכת העצבים שלי באותו רגע. אז היום אני רוטטת המון מכל דבר, כולל מחיבוק ארוך ונעים, כי אני כבר מאוד קשובה לרטט הזה, ואני יודעת להעצים אותו ולשחק איתו איך שאני רוצה. אוקיי, אז הרטט הפנימי מופיע בעוצמות שונות ובסיטואציות מגוונות, ואני רוצה לדבר על כמה אפשרויות, מצבים שאפשר להרגיש אותו. אז קודם כל רגשות חזקים, כעס יכול לעלות בנו רטט, פחד, רועדים מפחד, יש אנשים שחווים גועל בצורה מאוד עוצמתית ועולה בהם רטט, אהבה, אהבה מאוד עמוקה יכולה לעלות בנו רטט, התרגשות, התלהבות, חוויות השראה, יצירה, האזנה למוזיקה שנוגעת בנו, חשיפה לנוף עוצר נשימה, כל הדברים האלה יכולים לעלות רטט בגוף. אינטימיות מאוד גדולה מעלה רטט, עונג מעלה רטט, אם זה עונג של מגע, אם זה עונג של מים חמים, יכול לעלות רטט, וכמובן כמובן אורגזמה, שרייך ראה בביטוי של שחרור אנרגיה, אז סביב אורגזמה גם לפני, גם תוך כדי, גם אחרי, יכול לעלות רטט מאוד חזק בגוף. גם במהלך תרגול של נשימה או מדיטציה כשאנחנו מחוברים ככה לגוף שלנו, גם יוגה שמשלבת נשימה ותנועה, גם ריקוד ותנועה, כשהגוף זז בחופשיות ויש זרימה של אנרגיה בגוף, זה משחרר לנו חסימות אנרגטיות ומעלה רטט. טיפול אנרגטי מעלה רטט, טיפול בטראומה, גם אם הטראומה קרתה לפני שנים, היא יכול לעלות, כשמתחילה להשתחרר, עולה רטט בגוף. ריברסינג, שמשלב נשימה מאוד מאוד עוצמתית ומזרים המון אנרגיה בגוף, גם מעלה בנו הרבה פעמים רטט, כי אנרגיה כלואה משתחררת, טראומות משתחררות וכאבים משתחררים. כשאנחנו מתמודדים עם מתח או חרדה, בעצם רטט במצב כזה הוא הרבה פעמים קריאה של הגוף לעצור ולשחרר. אז למה חשוב להרגיש? רייך קרא לזה שריון גופני, מתח שרירי קבוע שנובע מדיכוי רגשות או טראומות לא מעובדות. כן, זה יוצר לנו שריון גופני. והרטט יכול לשחרר אותו. אפשר לשחרר גם כאב לב, למשל שברון לב, אנחנו מרגישים את הכאב בלב, אנחנו יכולים לרטוט אותו ולשחרר אותו. אז המסר להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי. אני אתן לכם טיפ, קחו כמה דקות לעצמכם, תשכבו על הגב, עדיף בלי כריות, אלא אם ממש צריך, עצמו עיניים ותוציאו את הצליל.
מי ששומע יכול כבר עכשיו להתנסות, זה צליל שמרטיט את הגוף, מרטיט את הרקמות הרכות, את העצמות, את המים בגוף, ותנו לרטט לעלות, תרגישו אותו עולה בגוף. כשהוא עולה אפשר לשחרר קצת את הצליל, במקומות שהוא לא, שהוא עולה תעצימו אותו, וכשהוא נחלש אז תוציאו שוב את הצליל, שחקו עם הרטט שלכם. לסיכום, אני מזמינה אתכם לשים לב לרטט הזה, ללמוד להרגיש אותו, וחשוב מאוד לא לדכא אותו כשהוא כבר עולה. הוא מסמל לנו שאנחנו חיים, שזורמת בנו אנרגיית חיים, והוא מזכיר לנו שאנחנו יכולים לרפא את עצמנו, יש בתוכנו כוח ריפוי מאוד גדול. אז תזכרו את המסר, להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי. תנו לגוף שלכם את ההזדמנות לדבר, ולעצמכם את ההזדמנות להקשיב לו. תודה רבה.